אז ארבעה משחקים ועוד 85 דקות שער נקי, ונראה האם אקו תצליח לקלקל את המאזן הזה. בינתיים מכבי בצד ההתקפי עם זהבי שמחפש את המסירה, ויש שם מגיעת יד, זה כדור עונשין וכרטיס אדום חייב להיות צהוב, אולי הפנדל הכי מהר שראיתם. אפשר להבין את זה. זהו יובנוביץ' שעולה לכדור ומרחיק אותו ביד. אם זהבי יכניס את הכדור הזה פנימה, הוא יצטרף באותו רגע, ייכנס לרשימת 50 הכובשים הגדולים בכל הזמנים בליגה. מולו דודו גורש, וזהבי כובש 1-0 מהפנדל של זהבי, השער ה-81 שלו בליגה. מכבי תל אביב עם מהלך, אתה יודע מה, עודד, גם לי קשה להקל, אולי הוא היה שוער פעם. הפנדל הוא פנדל גדול, חזק, אין שום סיכוי לדודו גורש.